אז אנחנו ישר נתחיל עם השאלות שלנו לאולג. שלום לך אולג פטרושקה. בוקר טוב. לפני שאנחנו מתחילים, בוא תתאר לנו מי זה אולג פטרושקה במשפט אחד. אולג לא בן אדם דיבורים. אולג בן אדם מעשים. כן, העברת לנו את זה בקמפיין שהפצת בשבוע שעבר. מה בעצם אתה מביא איתך, אולג? רק אולג פטרושקה יעשה פה סדר. על איזה סדר אתה מדבר? אתה בכלל מכיר את המדינה הזאת? כל שנה אני נוסע באפריקה לצוד פילים, אריות. לצוד? אחלה. אני שמח, אבל מה זה קשור לישראל? ישראל צריכה אולג. אולג לא צריך ישראל. כן, אולג, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים אותך. בוא נצא מנקודת הנחה שאתה נבחר. מה הדבר הראשון שאתה עושה? אולג פטרושקה יעשה פה סדר. ומה הסדר הזה כולל? אני הולך להביא הרבה משקיעים בחוץ. וואלה, באמת? אמרת בעבר שיש מאחוריך משקיעים, אבל אתה לא מפחד שהם ייעלמו לך? אני לא ארקדי. אף אחד לא דופק אולג פטרושקה. מצחיק שאתה מזכיר את ארקדי, כי הרבה אנשים אומרים שאתה יותר מזכיר להם את ליברמן. איווט הוא משלנו. הוא בסדר. מה אתה אומר על הביטחון שלנו? הבעיה של הגרעין איראני תיפטר. כן, את זה גם הבטיח לנו אהוד ברק. לאהוד ברק יש כואב ראש, אז הוא ברח. אוקיי, אז עזוב את זה. מה בעצם אתה מקדם? איזה רעיונות? רק אולג פטרושקה יעשה פה סדר. כן, אבל למה שיאמינו לך, אולג? אז למי יאמינו? אני אוהב לצוד. אוקיי, זה משהו חדש שעוד לא אמרת עכשיו. מה אתה אוהב לצוד? ציפי לבני? ביבי? שלי יחימוביץ'? נתת פה את כל השמות בפוליטיקה כמעט. מה עם ליברמן? מה אתה אומר על הפרשה שלו? איווט הוא משלנו. הוא בסדר. למה אתה כל כך תומך בו? מה זה למה? אף אחד לא דופק. איווט הוא משלנו. הוא בסדר. טוב, עכשיו זה די ברור. לאן הרוח נושבת? אולג כבר יעשה מספיק כסף מגז. וואלה, ואיך אתה עושה את זה? מה זה למה? רק אולג פטרושקה יעשה פה סדר. תגיד, בוא נשנה קצת נושא. תגיד לי, אולג, מה אתה אומר לגבי הקהילה ההומוסקסואלית? גבר צריך להיות גבר. לא מפחד פילים. למה אתה מתכוון כשאתה אומר פילים? אף אחד לא דופק אולג פטרושקה. הבנתי, אבל בכללי אתה לא מתנגד, נכון? לא כמו ביבי שיום אחד אומר ככה ויום שני מתהפך, כמו לקרדה. וואלה, אז יצאנו מפה עם סקופ. אולג, כמה מילים לקראת סיום. בלי דיבורים. צריך מעשים. בעזרת השם. אף אחד לא דופק אולג פטרושקה. מה אני אגיד אתה לך? כבר לא סומך עליי? אני לא אמרתי שאני לא סומך עליך, אולג. ותראה, בגדול סיימנו את הרעיון. תודה לך, אולג פטרושקה.